מזמור נ"ט למנצח אל תשחט לדוד מכתם, בשלוח שאול וישמרו את הבית להמיתו. הצילני מאויבי אלוהי, ממתקוממי תשגבני. הצילני מפועלי אבן, ומאנשי דמים הושיעני. כי הנה ערבו לנפשי, יגורו עלי עזים, לא פשעי ולא חטאתי, אדוני. בלי עוון ירצון ויקוננו, עורה לקראתי וראה. ואתה, אדוני אלוהים צבאות אלוהי ישראל, הקיצה לפקוד כל הגויים, אל תחון כל בוגדי אבן סלע. ישובו לערב, יהמו חכלב ויסובבו עיר. הנה יביעון בפיהם, חרבות בשפתותיהם, כי מי שומע? ואתה, אדוני, תשחק למו, תלעג לכל גויים. עוזו אליך אשמורה, כי אלוהים משגבי. אלוהי חסדי יקדמני, אלוהים יראני ושוררי. אל תהרגם פן ישכחו עמי, הנעמו וחלך, והורידמו מגיננו אדוני. חטאת פימו דבר שפתמו, וילחדו בגאונם, ומעלה ומכחש יספרו. קלה וחמה, קלה ואינמו, וידעו כי אלוהים מושל ביעקב לאפסי הארץ סלע. וישובו לערב, יהמו חכלב, ויסובבו עיר. המה יניעון לאכול, אם לא יסבעו וילינו. ואני אשיר עוזיך, וארנן לבוקר חסדיך, כי היית משגב לי, ומנוס ביום צר לי. עוזי אליך אזמרה, כי אלוהים משגבי, אלוהי חסדי.